אוקיי, אז השלב הראשון הוא להחליט על אילו אקורדים אנחנו הולכים להתנסות בתרגיל הזה, וכמובן שאנחנו מתנסים בתור התחלה עם אקורד אחד במשך כמה דקות, אחר כך עוברים לאקורד השני, ובסופו של דבר מיישמים את הפרקטיקה הזאת על כל 4 האקורדים, אבל השיר שאנחנו נלמד יהיה ואיך שלו, של אריאל זילברג, ובסופו של דבר אנחנו נעשה את הדבר הזה. ואיך שלא אפנה לראות תמיד איתה, ארצה להיות שומרת לי, היא אמונים, לא מתרוצצת בגנים. אבל במקרה של השיעור שלנו אנחנו נתחיל מפריטה אחת כל פעם על אקורד. אנחנו נעשה כל אקורד 4 פריטות ואנחנו נתקדם. הפרקטיקה הכי חשובה היא ליד שמאל, היא למעשה כזה. אנחנו בתור התחלה נחזיק את אקורד EM. אקורד EM מורכב משני אצבעות, אצבע 2 ואצבע מספר 3, כאשר הן מקבילות אחת לשנייה. ממש אחת ליד השנייה, אבל בזווית. אנחנו בעצם מחזיקים סוג של זווית את היד. אני יכול להראות לכם ממש בתקריב, ומהצד, על אופן החזקת האקורד. עכשיו, יש לי כמה דגשים חשובים, שבקורס הגיטרה היותר עמוק שלי, אני נכנס אליהם, והם שהאגודל תמיד מול האצבע האמצעית, במצב של ככה זה העוצמה הכי חזקה למעיכה, ככה שאנחנו הכי פחות מאמץ צריכים, ותמיד הוא במרכז הצוואר. מרכז, לא למעלה, לא למטה. יש כל מיני אנשים שמנגנים אפילו עם האגודל מלמעלה ממש, אבל זה לא המקרה עכשיו. זה לבחירה, לאחר כך. הבסיס הוא הכי חשוב. אז אמצע הצוואר ומול האצבע, מול האמה. את הנקודה בה אנחנו נוגעים עם האקורד במיתרים, היא תמיד תהיה החלק הכי עליון של האצבע. ממש כאן. אם אני אלחץ עם הציפורן, תראו, ממש כאן. אנחנו רוצים להצליח לגעת אך ורק במיתר בו אנו נוגעים, ולא במיתרים האחרים. אנחנו לוחצים, אנחנו רוצים שהאצבעות שלנו יהיו בכימור, כאילו אנחנו מחזיקים כדור טניס. לוחצים את האקורד, ופורטים כדי לשמוע שיוצא לנו צליל נקי. אוקיי. תנסו כמה פעמים עד שתצליחו, כדי שיצא לכם צליל נקי, אתם יכולים לעצור את הסרטון. אנחנו עוברים לתרגול הראשון. אנחנו תופסים את האקורד, פורטים, והדבר הכי חשוב שאנחנו נעשה עכשיו יהיה להרים את האצבעות מעט, להתבונן עליהם, ולהחזיר אותם ביחד, וללחוץ. עוד הפעם. אנחנו לוחצים, אנחנו מרימים את שתי האצבעות, אנחנו מסתכלים עליהם שהן נמצאות ממש מעל המיתרים, ואנחנו מחזירים. ופעם שלישית ורביעית, לוחצים, מרימים את שתי האצבעות, היד נשארת בדיוק באותה צורה, אנחנו לא מזיזים את האצבעות. לא צריך להשקיע פה יותר מדי מאמץ בחלק של ההרפאיה, ואנחנו מחזירים. פעם אחרונה, אנחנו מרימים, ואנחנו מחזירים. עכשיו אני אבקש מכם להרפות קצת את היד, לתת להרפאיה. זה חלק חשוב, להכניס חמצן, לנשום. זה עוזר להרפאיה, כדי שנוכל להמשיך את התרגילים. אנחנו עכשיו נחזיר את היד, לפני שאנחנו לוחצים, אנחנו נהיה במנח של לפני הלחיצה. שימו לב, האצבעות שלכם כבר מתחילות ללמוד את המיקום הטבעי לפני ההנחה של האצבעות על האקורד. ואנחנו נניח ביחד. 1, 2, 3, מניחים. 1, 2, 3, מרימים. ובספירה שלי. 1, 2, 3, מניחים. 1, 2, 3, מרימים. עוד פעמיים. 1, 2, 3, מניחים. מניחים זה אומר לוחצים כמובן. 1, 2, 3, מרימים. 1, 2, 3, מניחים. זה הפעם האחרונה. 1, 2, 3, מרימים. אוקיי. השלב הבא הוא
לעשות את אותו דבר, אבל אנחנו הפעם נפרק את הצורה של האצבעות. זה אומר, אנחנו נניח אותם קודם כל, מניחים, ואז מורידים, אנחנו ממש משחררים. הדבר הבא הוא מניחים וחוזרים לתנוחה. ואחד, שתיים, שלוש, מרימים. 1, 2, 3, חוזרים. עוד פעמיים. 1, 2, 3, מרימים. פעם נוספת. 1, 2, 3, חוזרים. שימו לב שהאצבעות האלה, זה מאוד חשוב, הן עוקבות. הן לא מפוזרות לי כשאני לוחץ ופזורות בצורה כזאת, שכן אחר כך אם נרצה לעבוד איתן, נצטרך עוד תנועה ארוכה שגומרת לנו לבזבז כוחות. זה הנקודות החשובה. אצבעות קרובות ולא רחוקות מהמיתרים. פעם אחרונה, 1, 2, 3, מרימים. 1, 2, 3, חוזרים. אוקיי, פעם אנחנו נעשה את זה עם פריטה. אנחנו נפרוט פעם אחת כשהמיתרים, אנחנו נספור כשהמיתרים, כשאנחנו לוחצים על המיתרים, ופעם אחת כשאנחנו מרימים. ופעם אחת כשאנחנו חוזרים, בואו נעשה את זה עם ספירה. ללחוץ, לספור, לפרוט, לספור 1, 2, 3, מרימים, לפרוט. 1, 2, 3, חוזרים, לפרוט. 1, 2, 3, מרימים, לפרוט. 1, 2, 3, מחזירים, לפרוט. פעם אחרונה, 1, 2, 3, מרימים, לפרוט. 1, 2, 3, חוזרים, לפרוט. אוקיי. עכשיו אנחנו נעשה את אותו תרגול עם האקורד D. D. אצבע ראשונה על מיתר שלישי בבית שני. שימו לב, מיתר שלישי. 1, 2, 3. בית שני. זה בית ראשון, זה בית שני. מיתר שלישי, בית שני. מיתר, אגודל כרגיל, פה מאחורה. מיתר ראשון, שלישי, בית שני. אצבע ראשונה, עגולה. אצבע שנייה, 2 קומות מתחתיה. מיתר ראשון, בית שני. אותו דבר, הגלגלות. ובאופן טבעי האצבע הזאת יכולה לבוא לנו לבית שני, מיתר שלישי. שימו לב שאתם לוחצים ולא נוגעים במיתרים מעל או מתחת. ממש באופן עגול. האצבע עגולה. את הפריטה במיתר הזה אנחנו עושים מיתר רביעי. אנחנו משעינים את האגודל אוקיי, בואו נעשה את התרגול מההתחלה. כל הכבוד למי שמצליח להחזיק את כל התרגול. אוקיי, אנחנו מרימים את 3 האצבעות. שימו לב, אני מרים אותם. ומוריד אותם ביחד. תסתכלו קודם כל טוב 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 עם העיניים, שכל האצבעות מתרוממות ולא מתרחקות מדי, ולא משנות את הצורה, את המיקום שלהם. זה מאוד חשוב. וחוזרות. מרימות, חוזרות. המרחק הוא מאוד קטן. בואו נרים ביחד לפי ספירה. 1, 2, 3, מרימים. 1, 2, 3, לאט לאט מוצאים את המיקום ומוחים. עוד הפעם, פעם אחרונה. 1, 2, 3, מרימים. פעם אחרונה, 1, 2, 3, חוזרים. פעם אנחנו נעשה זה אותו דבר, אבל עם פתיחה של היד, ואז החזרה. בואו נתחיל. 1, 2, 3, מרימים, פותחים את האצבעות. 1, 2, 3, לאט לאט מוצאים את המיקום. שימו לב, יש איזה מעין צורה שהאצבעות עושות, שמאוד קל להם לחזור אם האצבעות זוכרות את המיקום שלהם. בשביל זה התרגול. פעם שנייה. הידיים, האצבעות שלנו במקום, אנחנו לוחצים. 1, 2, 3, מרימים.
1, 2, 3, חוזרים. בכל שלב אפשר לחזור אחורה ולהתחיל את התרגול מההתחלה. 1, 2, 3, מרימים. 1, 2, 3, חוזרים. פעם אחרונה. 1, 2, 3, מרימים. 1, 2, 3, חוזרים. עכשיו אנחנו נשלב עם זה את הפריטה של האגודל ממיטה רביעי כלפי מטה. בואו נפרוט, נספור 3, נוריד, נפרוט, נספור 3, נחזיר. פריטה ראשונה. 1, 2, 3, פורטים. סופרים. 1, 2, 3, מרימים. פורטים בלי כלום. ו1, 2, 3, מחזירים. פורטים. 1, 2, 3, מרימים. פורטים. 1, 2, 3, מחזירים. פורטים. פעמיים אחרונות. 1, 2, 3, מרימים. פורטים. 1, 2, 3, מחזירים. פורטים. פעם אחרונה. 1, 2, 3, מרימים. פורטים. 1, 2, 3, מחזירים. פורטים. אוקיי, עברנו שני אקורדים, נגיע לשלישי. אקורד C. הפעם אני אעשה את הכל בלי הסברים, ואנחנו נרוץ על זה בצורה חלקה. ואתם יכולים בעצמכם אפילו פשוט לעשות את התרגול. ההמלצה שלי היא פשוט לעשות את התרגול. להרים, להחזיר, כמה שאפשר, עד שהאצבעות זוכרות. זה הכל, זה כל הסוד. כשאנחנו נסיים את התרגול, המטרה שלנו היא לעשות את אותו מהלך בין שני אקורדים כל פעם. אוקיי, עכשיו. המטרה שלכם היא לעשות את אותו תרגול שעכשיו עשיתם עם E, M ו-D, ליישם אותו על C ו-G. אוקיי? סיימתם לעשות את C ו-G, אנחנו עוברים לתרגול הבא, שהוא המעבר בין אקורדים כשיד ימין לא מפסיקה לפרוט. לא משנה מה, היא לא מפסיקה לפרוט את הקצב. הקצב הוא פשוט 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. כזה פשוט. אנחנו רוצים על כל אקורד לעשות 4 פעימות, ואחר כך אנחנו נרד לשתי פעימות על כל אקורד, אבל כרגע זה 4 פעימות. בואו נתחיל. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. אני יודע, לא עברתם בזמן, אני יודע. המטרה שלנו עכשיו לא להפסיק את האצבעות, אפילו שהאצבעות פה לא מצליחות לתפוס בזמן. מה זה אומר? זה אומר לדוגמה, שאם אני עושה את הפריטה הרביעית, ובא לעשות את הפריטה הראשונה של D, אבל האצבעות שלי פה לא תופסות, אני לא מפסיק. אוקיי? שימו לב, נגיד לדוגמה. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. חדי העין ביניכם, שמו לב שאת הפעם הראשונה כשנגעתי, עשיתי באוויר, בלי ללחוץ. נתתי זמן לאצבעות שלי פה להתמקם. זה לא עצר לי את הקצב. וזה כל הסוד. כל הכבוד למי שהגיע עד עכשיו, לא לעצור את הקצב. האצבעות פה ממשיכות, לא משנה כמה יש פה מאבק, וכמובן מי שעושה את התרגולים בתחילת הסרטון, באיזשהו שלב נגמר המאבק. האצבעות זוכרות אוטומטית. אבל החיבור בין שני הידיים, זה הרגע שבו קורה הקסם. ועל זה העבודה. אז החיבור קורה כאשר אנחנו בטוחים שהיד הזאת תעשה אוטומטית את המהלך, וזאת לא תפסיק. אוקיי? בואו נעשה את זה ביחד עוד הפעם. 1, 2, 3, 4, 1,
4, 1, 2, 3, 4. הפעם אנחנו נעשה מהלך בין D ל-C. אנחנו רוצים לעשות EM ל-D, D ל-C, C ל-G, ו-G חזרה ל-EM, וכך יסתיים השיעור. אז בואו נתפוס את D ונפרוט עליו. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, חזרה ל-D. 1, 2, 3, 4, חזרה ל-C. 1, 2, 3, 4, עוד הפעם. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, פעם אחרונה. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. כמו שאתם זוכרים, אין בעיה אם לא קולעים, הקצב לא נפסק. בין C ל-G. מתחילים. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, פעם אחרונה. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. אוקיי, עכשיו אנחנו נתחיל מההתחלה. פעם אנחנו נעשה פעמיים על כל אקורד, וגם אני אשאיר לכם, ואתם תנסו, ואם צריך תחזרו להתחלה של מה שאני עושה, ותנסו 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 עד שתצליחו, זה כל הסיפור. EM. ואיך שלא אפנה לראות, תמיד איתה ארצה להיות. אנחנו נעשה את זה לאט, יותר מהקצב הרגיל של השיר. ואיך שלא אפנה לראות, תמיד איתה ארצה להיות. שומרת לי אמונים, לא מתרוצה, צאת בגנים ובלילות, ובלילות עולות עולות עם מנגינות, זרם דק קולח, תפילותיה לרוח נענות. אוקיי, זה השיעור. מוזמנים להתחיל אותו מההתחלה, להיכנס לעומק שלו, לעבור, לחזור, להפסיק, להתחיל בהצלחה. מוזמנים להגיע גם לקורס, היותר קורס עומק שלי, שהוא נכנס לפרטי פרטים, באיך עושים כל מיני כאלה דברים. איך עושים כאלה? איך עושים כאלה? ועוד הרבה יותר מזה, והכל ממש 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 לעומק ברמת איך באופן מדויק לגעת עם הציפורניים, ואיך לזוז, לעשות כל מיני כאלה דברים, ושיהיה לכם זמן מופלא עם הגיטרה, ותהנו, ושיהיה לכם יום מקסים. ביי!